זוג רוקד, מסתכל עין בעין, אווירה רומנטית. תשכחו מזה, היום זה נראה אחרת לגמרי. רוקדים, מזיעים, גם מתאהבים, אבל מסתכלים במחשב. יפעת זמיר על משחקי המחשב, משחק המחשב שיוציא לבטטות הכורסה את המיץ. מדובר בטרנד שסחב אחריו את הילדים בטווח גילאים רחב יחסית וגם את שאר בני המשפחה. העיקרון פשוט, צריך לעקוב אחר החיצים שעל המסך ולתרגם אותם לצעדים על משטח הריקוד. מבחוץ זה נראה כאילו מדובר בעוד משחק מחשב ממכר מסך וילד. בפועל הוקמה סביב למשטחי הריקוד קהילת חברים שמאורגנת סביב אתר הבית של התחביב. זה לא קהילה וירטואלית שכל הקשר בינה הוא רק באינטרנט. זאת אומרת, כמובן שכל אחד שקונה משטח מתחבר לאתר ומציג את עצמו ונכנס לפורומים, ואז הוא מגלה שבעצם יש גם מפגשים אמיתיים. גם ילדים שהם יותר דחויים פתאום מצליחים לרקוד בלי שום קשר למעמד החברתי שלהם. משטחי הריקוד העתיקו את מושג הפגישה העיוורת מההקשר הרומנטי שלו אל מפגשים בין בני נוער בעלי עניין משותף. דנה מיהוד, אייל יואב ורוני מרעננה וקרין מהרצליה הכירו גם הם דרך האתר. ההורים לאחר החשש הראשוני מאשרים ואפילו מרוצים. ההתחלה אמרתי, טוב, נלך לאיזה מפגש אחד ותבואו אותי, תראו. ולאט לאט כאילו משתחררו וראו שזה חברים ושזה לא משהו מאיים או משהו כזה. אפשר לדבר הרבה על מהות החברות בדור הילדים שגדל בשנות ה-2000, אבל על דבר אחד אי אפשר לוותר, המתח הזה שבין הבנים לבנות. בשלב הזה ידם של הבנים על העליונה, אבל, ויש לכך אפילו הסבר, הבנות מבטיחות לסגור את הפער. זה עושה פשוט כושר מעולה, יותר מכדורגל או כדורסל. נצא להפסקה קצרה אחרי העדכון חדשות וגם על